השנה היא שנת שמיטה, שנה שביעית, שבת להשם. השביתה זה בעצם עליית הארץ למקורה, על מנת להמשיך שפע כמו שבת קודש, שמיני מתברכין חודו יומין, מהשבת כל הימים של השבוע הבא מתברכים, אז ככה לגבי השמיטה, כל השנים הבאות, כל 6 שנים. החל ממוצאי שביעית, שלפי חז"ל הוא זמן מאוד מסוגל לביאת משיח, לגאולה האמיתית והשלמה, הכל מתברך משבת. כתוב בספר הזוהר הקדוש, ששבת בכלל, כל שבת, היא בחינת יסוד העיניים. את כל הימות החול שעובדים, אבל גם עושים הרבה מצוות וגם מתפללים, גם לומדים תורה. אז מה ההבדל בין התפילה והתורה שלומדים בימות החול או בשש השנים שלפני השמיטה ביחס לתורה ולתפילה? כאילו העבודה הפנימית שלנו, של הנפש, העבודה שבלב, זו תפילה. התפילה של שבת, אז כתוב פשוט מאוד שכל עבודת השם זה התבוננות בשם, במיוחד מישהו שייך לחבדניק, הכל זה מתחיל מהתבוננות. אבל ההתבוננות של ימות החול או של 6 שנים שלפני השמיטה זה התבוננות שכולה שמיעה. ושמיעה היא מרחוק, והתכלית של חסיד חב"ד למשל זה להגיע לשמיעה הכי פנימית, שיש בזה מילה מיוחדת ביידיש, מאוד אוהבים את זה בחסידות שנקרא דרהר. אז מי שזוכה, אז הוא מגיע לדרהר הזה הכי פנימי בכל התפילות, בכל העבודה שעובדת השם בימות החול. כלומר שהדרהר הזה, שזה הדרגה הכי פנימית של השמיעה, של עבודת השש, החול, זה עדיין בגדר שמיעה מרחוק, וזה בעצם מהווה ומשמש גשר והכנה לשבת, עיקר ההכנה, מה שהכינו את אשר יביאו, שיש מצווה להכין לקודש, זה להגיע לדרהר, שהדרהר הזה הוא בשבת, הוא יביא את האדם להסתכלות. יש 3 מושגים בחסידות, בעבודת השם לפי החסידות. אז קודם דיברנו אותיות של קבלה, עכשיו חסידות נטו. שכל עבודת השם מתחילה מהתבוננות. ומתוך התבוננות צריך להגיע להסתכלות, להסתכלה ביקרא דמלכא. זה צריך זכות. המילה זכות זה זכות הראייה, צריך הרבה זכות, הרבה זכויות, הרבה מצוות ומעשים טובים שאדם יזכה לראייה. שיזכה לסוד השבת. בשיא השבת, שזה ראווה דרעבין, מנחה של שבת, מתוך ההסתכלות מגיעים לדבקות. אלו המילים, שיש התבוננות, שזה כל העבודה, כל עבודת השם שלנו זה התבוננות. והנקודה הפנימית ביותר של ההתבוננות זה להגיע לדרהר השמיעה הכי פנימית, שהוא על סף המעבר משמיעה לראייה, ואז בשבת זוכים להסתכלה, לראייה, ועד שבשיא של יום השבת, בראווה דרעבין, מגיעים לדבקות אמיתית. והשם יתברך. עכשיו, מה ההסתכלות של שבת? זה
כמו שאמרנו, כמו לשון הזוהר, להסתכל בעיקר דמלכה, להסתכל בכבוד המלך, עיקר דמלכה, ומי זה המלך? כאן זה המלך העליון, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אשר לשלמי ישוקני מנשיקי רביהו שיר השירים אשר לשלמי ישוקני מנשיקי רביהו hayam bam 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 ba ya ya bam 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 ba ya ya bam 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 hoy ya bam bam ba ya bam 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 ba hoy ya bam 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 ba hoy ya bam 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 ba hoy ya bam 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 hoy hoy shir hashirim asher lishelhime yishokeni mineshikei rebihu hayayama hiyoy shir hashirim asher lishelhime yishokeni mineshikei rebihu hayam bam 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 ba ya ya bam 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 ba ya ya bam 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 hoy ya bam bam ba ya bam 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 ba hoy ya ya bam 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 hoy ya bam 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 hoy ya bam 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 hoy ya bam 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 ya ya da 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 hoy ya bam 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 hoy ya bam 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 ya bam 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 hoy ya ya bam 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 hoy ya bam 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 hoy ya bam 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 מה ההבדל בין יום השבת קודש לבין שנת שבתון יהיה לארץ? שניהם זה עין. על שני סודות השבת האלה יש לומר עין בעין יראו בשוב השם ציון. יש סוד העין של יום השבת וסוד העין של שנת שבתון. מה זה עין? על מה מסתכלים? כל השש התבוננו בדבר הזה או בדברים האלה, ועכשיו בשבת, מתוך התבוננות, מתוך השיא של ההתבוננות, הדרהר, צריך לעבור, להגיע להסתכלות. אז איזו הסתכלות מגיעים בשבת ואיזו הסתכלות מגיעים בשנת שבתון. אז לפי הסוד של האריז"ל שהוא מסביר את ההבדל ביניהם, העלייה עד אינסוף של יום השבת הוא סוד העין של חוכמה עילאה. ולהסתכלה בעיקר דמלכה, שהוא סוד השבת, את העבודה, מה שזוכים בשבת, זכות הראייה של שבת, זה להסתכל במלך העליון כמו שאמרנו. לגבי מצוות מינוי מלך, כולנו זוכרים את הפסוק, שום תשים עליך מלך.
בזוהר הקדוש כתוב, שום לעילה, תשים לטאטא. קודם צריך לשים את השם עלינו למלך, ואחר כך, אם שמים, ואם כאילו רואים, זוכים, להסתכלה בעיקר דמלכה, אז אפשר לשים למטה, ואז יש מצווה עלינו לשים למטה מלך, למנות מלך ישראל. עד ובעיקר לזהות ולהמליך, להעמיד את המלך שאנחנו מצפים לו, שזה מלך המשיח. אז קודם צריך להיות שום לעילה, ומזה תשים לטאטא. זה בדיוק הסוד של שתי השבתות. יש מאמר גם ידוע בחז"ל, שאלמלא שמעו ישראל שתי שבתות מיד הם נגאלים. אז תמיד הפשט הפשוט הוא שתי שבתות, יום השבת. את השבת הזאת ועוד 7 ימים יש עוד פעם. אם שומעים פעמיים שבת, מיד נגאלים. החסידות אומרת יותר שבתוך שבת אחת יש 2 שבתות. יש ליל שבת ויום השבת, 2 מדרגות. אז גם אם שומרים את 2 השבתות בשבת אחת, זה גם כן די בשביל להביא את מלך המשיח. אבל עכשיו יש לנו עוד פירוש מה זה 2 שבתות. יש יום השבת ויש את שנת השבת, שבת הארץ. שוב, ומה ההבדל? ההבדל זה עין בעין. ההבדל זה להסתכל במלך העליון ולהסתכל במלך התחתון. לזהות את השם, זה כלי וענווהו. ראתה שפחה על הים, מה שלא ראו הנביאים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי הנביא במעשה מרכבה שלו. ככה ראתה שפחה על הים, ואמרה זה כלי וענווהו. זה סוד השבת, יום השבת. אבל מה זה סוד השנת השמיטה? זה סוד של מלך ביופיו תחזינה עיניך. היכולת לזהות לראות את מלך המשיח, ולכן שנת השבתון זה רק רוצה להגיע למלכות האצילות, לא יותר מזה. מלכות האצילות זה חוכמת תתאה, יום השבת זה חוכמה עילאה, זה הסתכלות, שוב בעיקר דמלכה מלך העליון.